בוקר טוב, שר האוצר. זה מקרה שלא לחץ את היד לדובר הקודם, או... למה, איפה הוא? שם. אוקיי. טוב, כנראה מקרה. לא מה שלומך? עושה את זה ב-8. בסדר, בסדר גמור. כן. רצים, כמו שאתה יודע. בסדר. שמעתי בשבוע שעבר את דוד ביטן, חבר כנסת מהליכוד. הוא אמר, יש ניתוח למה משה כחלון לא בסקרים כמו שהוא היה. כי הוא תקף את נתניהו יותר מדי. הוא לא אמר את זה ככה, הוא אמר, הוא היה פיינשמקר. כל הזמן נגד נתניהו, כל הזמן נגד פסקת ההתגברות, לכן הוא יורד. מה התשובה שלך לזה? לניתוח של דוד ביטן? אז, כי אתה מדבר איתי על ניתוח של פרופסור אומן עכשיו. אז זה מהלך פוליטי שאני לא חושב שיש איזה שום ביסוס. ואי אפשר לבקר מערכת... של שיתוף פעולה שהייתה לי עם נתניהו בממשלת הליכוד, עובדה שהחזקנו 4 שנים, וקידמנו פה הרבה דברים ביחד, ונתניהו כבר מודיע שזו ממשלה הבאה שלו, אז זאת אומרת, מחלוקות תמיד יהיו, יש גם בין בעל ואישה, יש גם בין שותפים, אבל בגדול אני חושב שהובלנו, הוא הוביל את הנושא כראש ממשלה, ואני כשר אוצר בשיתוף פעולה, אני לא יודע... אם ב-30 שנים היה שיתוף פעולה כל כך טוב וכל כך מוצלח בין ראש ממשלה לשר אוצר שלא מהמפלגה שלו. אבל אני אשאל אותך את זה אחרת. אז למה, מה ההסבר שלך לירידה בסקרים? זאת שאלה אחרת. אני חושב שאנחנו נחזור למספרים שלנו, כי כרגע יש את הפרגמנטציה הזאת, ריבוי מפלגות, אנשים עוד לא יודעים את הרשימות, אין לי ספק. שברגע שכל המערכת תתייצב, אנחנו נחזור למספרים שלנו, אתה זוכר את זה, בפעם הקודמת היה אותו דבר, היינו 5-6 לפני הבחירות, אבל בסוף העשייה מנצחת. אני לא חושב היום שיש מפלגה שיכולה לבוא עם עשייה ועם הישגים ועם דרך, כמו המפלגה שלנו. אבל תראה מה זה, אתה 4 שנים ניסית להימנע ככל האפשר מהעלאת מיסים, לא העלית לדעתי אף מס, נכון? הורדתי, מה? רק הורדת. כן. כולל זה שבשבוע שעבר בגץ מורה לך להעלות את המס על הטבק לגלגול, ונוזף אפילו במשרד האוצר, שבגלל זה תוחלת החיים של צעירים מתקצרת. ואולי הציבור מסתכל ואומר, וואלה, הוא לא העלה מיסים, אבל תראו את הבור שיש עכשיו בתקציב המדינה. איזה בור? 10 מיליארד שקל. מי אמר לך? קראתי בעיתון. קראת בעיתון. אגב, קראתי גם את החזית משרד האוצר. אתה מזכיר לי את אבא שלי, זכרונו לברכה, לפני 40 שנה, כשהוא בא מהמעברה, אז הוא אמר לי משהו, אמרתי לו, זה לא נכון, אבל זה כתוב בעיתון. אז עזוב את העיתונים. אין בור בתקציב המדינה? יש תקציב, יש יעדי תקציב. עמדנו, ב-2015 אמרו בור, סיימנו יפה. 2016 אמרו בור, סיימנו יפה. 2017 אמרו בור, סיימנו יפה. 2018 אמרו בור, סיימנו יפה. הם אומרים בור בסוף 19. זאת אומרת, אתה יכול לבדוק את סוף 19? לא, אבל תחזית משרד האוצר, משרד שאתה עומד בראשו, מדברת על נכון, עלייה משמעותית בגירעון. יש תחזיות לכל הכיוונים, מודדו חודש, מדדו את כל השנה, ואתה תראה שהכל יהיה בסדר. שר האוצר הבא, מי שזה לא יהיה, אתה או מישהו אחר, לא יצטרך לעשות קיצוצים מחיבים? אין צורך, אתה יכול להשיא תקציבים, אתה יכול לבוא עם תפיסת עולם, זה אג'נדה. בוא, עכשיו נדבר באמת עם מספר מילים ברצינות, כי עד עכשיו זה היה... אתה מגיע כשר אוצר, יש לך 407 מיליארד שקל תקציב. ואני נכנסתי למשרד האוצר, דבר ראשון, התעסקתי עם הביטחון. חברים, בוא לא נשכח. סגן אלוף בצהל התבייש למלא דלק. היה מוריד את המדים וממלא דלק, כי האזרחים היו אומרים לו, אתה נוסע על חשבוננו. עזבו את זה שהוא בא מעזה, עזבו את זה שהוא לא ראה את המשפחה 3 שבועות. הייתה פה הסתה. של מערכות כלכליות נגד הצבא ונגד משרד הביטחון ונגד חיילי צהל מזעזעת. ברגע שקיבלנו את ההחלטה, בזמנו זה היה בוגי, ולאחר מכן עם ביבי וליברמן, לעשות תוכנית רב שנתית לצבא, לעלות את שכר החיילים שהיה עלוב, לחזק פה את שטרו ירושלים, כי ירושלים פשוט קרסה במשטרה, אנשים, לא היה להם אנשים שרוצים להתגייס, בטח בתקופת הסכנות. לקחתי את הדברים האלה, הסתתי לשם תקציבים, חיזקתי, לשמוע את הרמטכ"ל אומר במסיבת פרידה שלו, ואני אומר לכם, זה כבוד וגאווה בשבילי. הצלחתי למלא את התפקיד שלי כראוי בגלל הגיבוי של שר האוצר. לא ראינו, חברים, לא ראינו שנגמש אחד עמד בגלל דלק, לא ראינו שביטלו יום אחד אימונים בגלל תקציב, לא ראינו שההתעצבות נפגעה, לא ראינו שהמלאים נפגעו,
ואני חייב לספר לכם, כשהתחלתי את התפקיד, אמרתי לרמטכ"ל, אני באתי מבית שלא יכול לשמוע שחס וחלילה חייל נשרט, הציפור שלו נשרטה, בגלל שלא היה לו אפות קרמי, או לא, לא היה לו מספיק ימי אימונים, או לא היה מוכשר מספיק בגלל כסף. אבל אני, חברים, תנו לי, לי יש בסך הכל רבע שעה, אתה לוקח לי דקה וחצי, זה 10%. אז אמרתי לו את הדבר הזה, תביא לי את כל הדברים שהצבא צריך, אני לוקח ואני אתעמת עם כל העיתונים שטוענים שאם יש לנו צבא חזק, אז תהיה מלחמה, ואם יהיה צבא חלש, יהיה שלום. ותבינו את התפיסה. ואמרתי לו, אני אעמוד מולם. וזה מה שעשינו. עכשיו, למה אני אומר לך את כל הדברים האלה? כל הגופים האלה שלא רוצים לחזק את המערכת הביטחונית שלנו, באים תוקפים, למה אתה עושה את זה ואת זה ואת זה? זאת הדרך, אני חושב שזה הדבר הנכון, כלכלת ישראל, עמית, מעולם לא הייתה יותר חזקה מה שהיא היום, מעולם. ולכן צריכים להמשיך בדברים האלה, פשוט ליישם את התפיסת עולם שלך. אם אתה מגיע לתפקידים האלה בלי תפיסת עולם, וכל כתבה כזאת מזיזה אותך, תחפש עבודה אחרת. אז למה אתה לא עם 15 מנדטים? חכה, בעשרה בחודש. טוב, אני מעדיף להיות עד התשיעי בחודש, 5-6, 10, 9 בחודש לחזור ל-10, 12 וב-11 לרדת עוד פעם. אתה תמליץ על בנימין נתניהו לראשות הממשלה הבאה? אני אמרתי לך לגבי בנימין נתניהו, אנחנו עבדנו יפה, אין שום סיבה שלא נעבוד בהמשך יחד. אמרתי לך, אם מחפשים מחלוקת פה, מחלוקת לא, שם, שיקום גם. פה בן אדם אחד שיגיד שלא הייתה לו מחלוקת עם אשתו. אז תראה, אני לא רואה את גנץ באזור הזה בכלל, הוא לא, סתם אתם... למה? 22, 3 מנדטים? אתה רואה שהגוש שלנו הוא גוש מאוד מאוד חזק. שלנו, זאת אומרת שאתה תמליץ על מועמד הימין? תגיד לי, איך נתניהו, בלי המלצה שלי, הוא היה פעם קודמת ראש ממשלה? לא, אני שואל על הפעם הבאה. תגיד לי, אתה באמת חושב שביטן עשה אותו ראש ממשלה? ביטן ואמסלם חשבתי. תורידו את 10 מנדטים שלי ובוא נראה את ביבי ראש ממשלה. אבל השאלה אם בפעם הבאה, מספר... אז אמרתי, עבדנו יפה, אין שום סיבה, לא לעבוד הלאה. אז תמליץ על בנימין נתניהו. ברור, אם יהיה לו את הרוב, אין שום בעיה. לא, אבל בלעדיך לא יהיה לו את הרוב, הסברת לי עכשיו. אז אני אעשה לו רוב. אז אתה תמליץ על בוא נדבר על בני גנץ. אתה יודע, בתקשורת מדברים הרבה על ימין מול, פעם קוראים לזה שמאל, עכשיו זה שמאל מרכז. מישהו אמר לי בדיחה שזה כמו... תגיד לי, אנחנו הולכים לבנות עוד רגע 15,000 דירות בירושלים, זה לא חשוב? רגע, מיד נגיע לזה, זה מה שאני באתי לשאול. איזה נגיע לזה? תראה מה קורה שם בשעון. עליי, תוספת. מה עליך? תוספת סיכון, אני אתן לך. בסוף תבין, את הדברים החשובים לא משאירים, רכילות, בני, שמה, בני... בני גנץ, אתה מאמין שהוא יבנה בירושלים, יבנה ביהודה ושומרון? אני הגעתי לכאן לספר לך שבעוד שעתיים אני הולך לאשר 2,000 יחידות במורדות ארנונה. ואנחנו הולכים, ובעזרת השם, ב-11 למרץ, הולכים לאשר בין 12 ל-15 אלף יחידות דיור בירושלים, ולהעביר מעל מיליארד שקל לעירייה, ועוד מיליארד שקל תשתיות. זה מה שאני הולך להגיד לך. אתה הולך להגיד לי מה אנשים יעשו, אני אומר לך מה אני עושה עכשיו בשעות האלה. אבל תסביר לי בבקשה את זה. 4 שנים ממשלת ימין, גבעת המטוס לא נבנית, ירושלים מוקפת לחלוטין, יש הרבה ערים שבונים בהם בירושלים כמעט ולא. לצערי, אנחנו כל התוכניות מוכנות, הנה עכשיו שחררו לנו את זה, הנה, בשעה 12 לדעתי, הישיבה שלי עם רמי ועם משה ליאון, לשחררת 2,000 יחידות. ברגע שקבלים אישור מדיני, באותה שנייה. אבל זאת השאלה, איך קרה? טראמפ נשיא ארצות הברית. ואני רוצה לומר לך עוד דבר עצוב, אם אתה רוצה קצת, עוד קצת חמוץ. אז בסך הכל פחות מ-2,000 דירות בנינו בקדנציה הזאת, קצת פסקת יב, רמת שלמה, פשוט ירושלים לצערי הייתה תקועה, ואני מאוד מקווה שעכשיו נשחרר אותה. למה הייתה תקועה? מדיני, לא אצלי. אני, אצלי, אם אני יכול, מחר אני בונה לכם 20,000 יחידות בירושלים. אני צריך, הולך ככה, אישור מדיני וכמובן ביצוע. אנחנו, התכנון, אנחנו מוכנים... כמו בכסף של הקפאת הכסף של המחבלים או הכיזוז, איך שקוראים לזה. חברים, תנו לי את המספר, אמרתי למשרד הביטחון, תנו את המספר, באותה שנייה אני עושה את הפעולה. אני לא יכול סתם לקזז ממה, מכמה. נכון? אז מה אם אני חבר קבינט? אני לא הקבינט, אני אחד מ... שאלה אחרונה. ברור, הנה היום יהיו 2,000, עכשיו הוצאנו במתחלם באלנבי להשכרה. אבל תשאלו שאלות כאלה לזוגות צעירים. שאלה אחרונה.
כן. אוקיי. אוקיי. שאלה אחרונה ובזה נסיים. צעירים וצעירות. כן, כן. שאלה אחרונה ובזה נסיים. בממשלה הבאה, אתה רוצה להיות שר האוצר שוב? מאוד. זה התפקיד שתדרוש. כן, מאוד, מאוד. אני חושב, חברים, שר האוצר זה תפקיד מאוד קשה, מפגינים לו ליד הבית הרבה, אבל אם אתה מאמין בחיזוק צהל, או בחיזוק או בנייה בירושלים, בחיזוק זוגות הצעירים, לא משנה, דברים שאני מאמין בהם בנושאים החברתיים, אפשר לעשות את זה רק ממשרד האוצר. מי שחושב שיכול לעשות את זה, אותו דבר, אם אני רוצה לעזור לקשישים, זה ממשרד האוצר. נכים, עזרתי להם. תודה, תודה. מיד נעבור. חברים, מה שאני נתתי בתקופתי לנכים, לא נתנו להם 40 שנה. ואני אומר לכם, תבדקו אותי. יושב ראש כולנו, משה כחלון, תודה רבה לך.